אני רוצה קצת ככה להמחיש גם איך אני מלמד את כל נושא היציבה. המוזיקה זה מהמקום, אה? אתה יכול לבקש לי לסגור? קצת מיזוג, קצת אוויר. אוקיי, אז הרקעים שלי, כמו ששי אמר, אני עוסק ברולפין, אינטגרציה מבנית של דוקטור איידה רולף. מישהו מכיר, שמע, תרימו יד שאני אראה כמה אנשים, לא הרבה, למה? יש בערך 12 מטפלים בשיטה הזו בארץ, אני אחד מהם. אנחנו התחלנו ללמוד את זה לפני 30 שנה בדיוק, ומאז אני עוסק בזה, לימודים שנמשכים עד היום, כל הזמן אנחנו ממשיכים ללמוד. שיטה שנייה, שנמצאת ברקע של העבודה שלי, גישת טרייגר. מישהו שמע את השם הזה? טרייגר פוינט. זהו, אז זה ממש ההפך מטרייגר פוינט. גישת טרייגר. טרייגר זה דוקטור מילטון טרייגר, גם הוא אמריקאי כמו דוקטור איידה רולף. שיטה שבאופן מסוים אפשר להגיד שהיא הפוכה מהרולפין. תכף אני אסביר מה כל אחת תורמת לנושא של היציבה. אני גם מורה בשיטת פאולה עוד לפני כל השיטות האלה. אני גם כמובן מלמד מסאז', עוסק בעיסוי. הכל למעלה מ-30 שנה. אז זה הרקע. עכשיו עוד שתי מילים לגבי מה כל שיטה תורמת לנושא של היציבה הנכונה. אז בגדול, טרייגר תורם את הבסיס. מה זה הבסיס? הבסיס זה זיהוי הגורם התומך. כל אלה שרושמים, תרשמו. זיהוי הגורם התומך. אני חשבתי שיהיה לי איזה לוח לרשום עליו, אבל יותר טוב תרשמו במחברות. אנחנו מצלמים. הכל יהיה נגיש לכם באתר שלי, תוכלו לחזור ולראות את ההרצאה הזאת, כי יש בה הרבה פרטים בהמשך, כשאני מסביר על היציבה ואיך אנחנו בונים אותה. אז טרייגר תורם את הנושא המרכזי, שהוא הזיהוי של הגורם התומך. למה זיהוי הגורם התומך הוא דבר חשוב? מישהו יודע במקרה? מישהו מבין את המשמעות של זיהוי הגורם התומך? לא. אני לא מבין. לא, הגורם התומך זה כרגע אתם יושבים, זה הכיסא שאתם יושבים עליו, אני עומד, זה הרצפה שאני עומד עליה. למה זיהוי הגורם התומך הוא מאוד מאוד משמעותי בנושא היציבה? מכיוון כשאני לא מזהה שיש משהו שתומך אותי, מה אני עושה בגוף שלי? אני מתכווץ, אני בפחד נפילה, אני במה שנקרא, אני מנסה להחזיק את עצמי. איך? עם כוח השרירים שלי. זה בזבוז אנרגיה, זאת לא יציבה טובה, זה לא יציבה יעילה. זאת אומרת, זיהוי הגורם התומך, זה כמו ש... הגעתי לספה בבית, אני נח. זה א' ב' בלי זה, אין טעם להמשיך. מכיוון שבהמשך, אני אביא כלים מתוך הגישה של דוקטור איידה רולף, שמה היא עושה? היא מארגנת את המבנה בצורה האידיאלית מבחינה פיזיקלית, ומה זה הארגון האידיאלי מבחינה פיזיקלית? הארגון האידיאלי מבחינה פיזיקלית זה כשאנחנו משתמשים באמצע המבנה עוד רגע אחד כנתיב לקבלת התמיכה. אם אפשר שכולם יחלישו או יסגרו את הצלצולים כדי שלא יהיה לנו עוד מוזיקות באמצע, כי באמת יש פה הרבה אינפורמציה, אני אומר, ואני אנסה להעביר אותה יחסית מהר ושגם האחרים יהיה זמן להרצות. מה זה ארגון המבנה? סביב ציר האמצע, סביב האמצע של עצמו. זאת אומרת, תיקחו כל מבנה שהוא, כאשר הוא באלכסון, אז או שהוא צריך תמיכה חיצונית, או במקרה שלנו אנחנו יכולים להפעיל שרירים כדי לא ליפול. אם אני מיושר לפי כוח הכובד, וכוח הכובד זורם בדיוק דרך אמצע המבנה שלי אל האדמה, מה קורה אז? קורה דבר מופלא, שאנשים לא מודעים אליו ולא משתמשים בו אף פעם. אתם יודעים מה קורה? מישהו במקרה יודע? קורה אותו דבר שקורה לנו, לא לנו, כשאתם לוקחים כדור ואתם זורקים אותו ישר למטה, מה קורה לכדור? לאן הוא הולך? וזה כדור, כן? אחרי שזרקתי אותו בכוח לרצפה, לאן הוא הולך אחרי כן? הוא עולה למעלה. אנחנו הכדור הזה, רק שאנחנו בזרימה המשכית כל הזמן, אנחנו כל הזמן זורמים לרצפה. עכשיו, ניקח את אותו כדור, נזרוק אותו באלכסון. נכון? אתם מכירים את החוק הפיזיקלי הזה? תזרקו כדור באלכסון כזה, לאן הוא ילך? כמו שאתה מראה לשם, 90 מעלות, זה כוח פיזיקלי, זה חוק פיזיקלי. זאת אומרת, מתי אנחנו יכולים ליהנות
מהעובדה שהכדור שזרקנו אותו ישר למטה, יחזור ישר למעלה, מתי אנחנו יכולים ליהנות מזה בגוף שלנו? כאשר המשקל שלנו זורם ישר למטה, ואז הוא יזרום גם ישר למעלה. אז זה יעילות פיזיקלית. עכשיו, אז קודם כל צריך להגדיר איפה זה הישר הזה. למשל, זה ישר? לא. לא. אוקיי, זה ישר? לא. ואתם מבינים שבכל פוזיציה כזאת אני חייב להפעיל שרירים מסוימים כדי לא ליפול, נכון? וזה לא יעילות פיזיקלית. אז עכשיו בואו נגיד ככה, אם דוקטור איידה וולף, תכף אני אסביר איך, יודעת לקחת בן אדם עקום ולאט לאט להביא אותו למצב שהוא בעצמו ידע איך למצוא את האמצע שלו ולהשתמש באמצע כנתיב שדרכו זורם המשקל גם למטה וגם למעלה, ואז מה הוא חווה אותו בן אדם? הוא חווה קלות. הוא חווה את זה שהוא לא צריך להילחם בכוח הכובד, אלא שכוח הכובד עובד בשבילו, ואני עומד זקוף מעצמו, לא מזה שאני מחזיק את עצמו. אבל אם אותו בן אדם, שהרגלנו אותו הכי ישר, הכי באמצע, סביב ציר האמצע של עצמו, אם הוא לא יודע לזהות שיש תמיכה מלמטה, מה יקרה לו? נחזור לתחילת ההרצאה. הוא יחזיק את עצמו עם השרירים שלו, כי הוא לא מזהה תמיכה. רק כשאתה מזהה תמיכה, אתה משחרר. אוקיי, אז אתם מבינים עכשיו שחייבים את שני האלמנטים האלה ביחד. אז בואו תעמדו רגע ונתרגל את האלמנט הראשון, את האלף. את האלמנט של זיהוי התמיכה, שזה דבר שאני ממליץ לכל אחד לעשות תמיד. קודם כל אם אתם עומדים. ולא חסר לנו פעמים שאנחנו צריכים לעמוד בתור, לעמוד באיזשהו מקום, לעמוד בהרצאה. מה אנחנו עושים? אני רואה את רובנו כרגע עומדים. אנחנו ישראלים, למדנו לעמוד דום. אבל עמידה לאורך זמן היא לא כל כך טובה לבריאות שלנו, היא לא טובה לגוף שלנו. בואו נעשה דבר כזה. נשחק עם המשקל שלנו. אבל הכי חשוב, איפה תשומת הלב שלי נמצאת? אתם מזהים מה אני עושה? אתם רואים אותי? מה אני עושה? נכון, אני מעביר את הגוף שלי בעצם, להישען פעם אחת על כף רגל שמאל, ולאט לאט אני מעביר אותו להישען על כף רגל ימין. שני דברים חשובים פה. א', שזה לאט, ותכף תבינו למה, וב', איפה תשומת הלב שלכם נמצאת כשאתם עושים את זה, תגידו לי. הרגליים. יפה, בכפות הרגליים. למה? בעצם שמה נמצא זיהוי. מה אני מזהה בכף הרגל? הציבור הזה כוח, הגורם התומך. הנה תמיד חכם. אני מזהה את הגורם התומך. זאת אומרת, בעצם אני מזהה שמה לחץ, נכון? יש לי שמה לחץ בין הגוף שלי לבין הגורם התומך. תחברו בין לזיהוי לחץ לזיהוי הגורם התומך. כשיש לחץ, יש גורם תומך. זה מעניין, לא תחשבו על זה, איך זה מתבטא בטיפולים. איזה אינטרפטציה יש לטיפולים לגבי לחץ. אוקיי. אז עכשיו, אם תשומת הלב שלכם בכף רגל, ואתם מעבירים את המשקל, תשימו לב איך המשקל עובר באותה כף רגל שהתחלתם. הוא עובר, נכון, מצד אחד שלה אל האמצע, אל הצד השני, ומתחיל לעבור אל הצד של הרגל השנייה יותר ויותר. מתגבר עד שאתם יכולים לשים את כל המשקל על הרגל השנייה. כל המשקל, זאת אומרת שהרגל הזו כבר לא, היא לא סוחבת משקל. וכשאני מעביר את המשקל, מאיפה אני עושה את זה? מלא אופציות, נכון? אני יכול לעשות את זה מהכתפיים, אני יכול לעשות את זה מהאגן. מה שאני ממליץ, בשביל שזה ישמש אותנו לצורך הזיהוי של הגורם התומך, אנחנו דוחפים את הרצפה עם כף הרגל. כן, אז אני תמיד דוחף לכיוון הנגדי ממנו, לעומת מה שאני רוצה להגיע אליו. אני רוצה להגיע שמאל, אני דוחף ימינה. אני רוצה להגיע ימינה, אני דוחף שמאלה, נכון? זה ברור? בואו נעשה, כן, כמו בחיים, בואו נעשה את זה כמו בהליכה. שים רגל אחת קדימה ונעביר משקל קדימה. יופי. כל המשקל עכשיו על הרגל הקדמית, נכון? בשביל ללכת אחורה, מה אנחנו עושים? מה, איך מתנהגים בברכיים במצב הזה, כאילו... איך שאת רוצה כרגע, לא, אני לא רוצה להיכנס לזה. הפרטים הם אינסופיים, לא ניכנס לשום פרט כרגע. עכשיו, הדבר היחידי שאני כן רוצה שתיכנסו אליו, אם תסתכלו איך אנשים מעבירים את המשקל, יש מי שיעביר את המשקל ככה, ואז מה קרה? בעצם אני פחות משתמש בציר האמצע שלי, נכון? ו...
ואפשר להעביר את המשקל ועדיין להשתמש בציר האמצע, נכון? תנסו את זה כמה פעמים. לגבי הברכיים, אני באופן אישי כרגע לא נועל בשום אופן, אף פעם אני לא דוחף את הברך אחורה, זו טעות. הברך היא לא פונקציה שצריכים לחשוב עליה, את צריכה לשים את תשומת הלב שלך בכף רגל, את דוחפת את הרצפה למטה. האם אנחנו מודעים, עכשיו תעמדו ישר, האם אנחנו מודעים לזה שאנחנו דוחפים עכשיו את הרצפה למטה? אתה מודע לזה? לא. לא, למה אנחנו לא מודעים לזה? כי אנחנו, לא. לא בגלל שאני עומד על הרצפה, בגלל שאני כל הזמן עומד על הרצפה, זאת אומרת אני רגיל לזה, אז אני לא מודע לזה. אבל אילו לא דחפתי כרגע את הרצפה למטה, איפה היה הגוף שלי כרגע? באוויר, למעלה? על הרצפה, שוכף פלט, נכון? אם אני לא דוחף למטה, אז אני אהיה למטה, עד שאני אגיע לגורם התומך. שימו לב, אז בואו נעשה את התרגיל הבא. שלחו ברכיים קדימה, כופפו את הברכיים קדימה. זה תרגול נפלא בשביל להשתמש עכשיו בציר האמצע שלכם, ותוך כדי מודעות לגורם התומך. אז יש לי ציר אמצע, מה עשיתי? ירדתי על הציר, נכון? שימו את תשומת לב איפה? בכפות רגליים. ודחפו את הרצפה למטה, דחפו אותה, שהיא תרד, תורידו אותה. בואו נראה אם נצליח כולנו ביחד. מה קרה לנו? עלינו. נכון, כי הרצפה, לשמחתנו, לא ירדה. אם היא תרד, אז אנחנו נרד איתה. אוקיי, אז עכשיו נתחיל, אוקיי, עד עכשיו התעסקנו בגורם התומך, זיהינו אותו נהדר. אבל כשאתם כרגע עומדים ותעשו את התרגיל הזה, בואו, תכופפו את הברכיים, יפה. שימו לב עכשיו איך מתחלק המשקל שלכם בכף הרגל. האם הוא יותר על העקב או יותר על האצבעות? תגידו, תשובות. טוב, יש פה אנשים חכמים, נתנו לי את התשובה האידיאלית, מרכז. אבל בואו נראה אם אנחנו מספיק חכמים. כל כף הרגל. אז בואו נחבר בין שתי התשובות, אמצע וכל כף הרגל. מי יכול לבוא ולהראות לי פה בנעל הזאת, איפה זה האמצע? תצביעו, תראו לי איפה האמצע ואיך אני יודע איפה זה האמצע. אני לוקח את הכף רגל ו... ממש במרכז הקשת. מרכז הקשת זה יהיה פה. קצת יותר למעלה. מה זה למעלה? לפה או לפה? בכיוון האצבעות, לא, לא. בכיוון האצבעות, כאן. לפי מה חשבת? איך חישבת את זה? אוקיי, אז יש פה טעות. זה המקום. גם לא מדויק, אתה הרבה יותר קרוב ממנה. כי המשקל הוא מגיע ישירות, אם אנחנו הולכים לשם. אתה עושה את זה תחושתית, נכון? אתה מזהה את זה תחושתית, והיא עושה את זה גם תחושתית. עכשיו שימו לב, איידה רולף הייתה פיזיקאית. מה עושה פיזיקאי? רוצה למצוא אמצע? איך מוצאים אמצע? איקס. חותכים את המבנה לשניים, מבחינת ימין, שמאל, ומבחינת קדימה ואחורה. כלומר, בואו תדמיינו שאני עכשיו נחתכתי ככה, וגם נחתכתי ככה. אני אקבל אמצע שהוא נגמר באמצע קרקעית האגן, שזה הפירינאום, לא עוזר לי כי הוא לא מגיע לרצפה. אז בואו נחתוך את הרגליים, נכון? נחתוך את הרגל לשניים, ימין שמאל, ונחתוך אותה לקדימה אחורה. תעשו את זה ברגל שלכם, לאן תגיעו? מרכז העקב. תבדוק, בערך, לא מרכז העקב. נכון, לא בדיוק. אם תמשיך את הקו מהקרסול, זה לא מרכז העקב בכלל, זה מגיע לקדמת העקב, מקום... שהנה תראו, אפילו אנשים חכמים כמונו שעוסקים בגוף לא מזהים אותו בכלל. קדמת העקב זה פשוט כי אם נחתוך את הקו הזה ככה, נגיע לכאן, זה קדמת העקב. שימו לב, קדמת העקב לא נוגעת ברצפה. זה בדיוק הסוף של אותה קשת שדיברת עליה, זה לא האמצע שלה, זה הסוף, אבל זה לא נוגע ברצפה, וזה האמצע הפיזיקלי. עכשיו לכן, התשובה שלך הכי מתקרבת לאמת, כי בסופו של דבר, אם אתם מכוונים עכשיו את המשקל שלכם לקדמת העקב, הדריכה תתפרס על כל כף הרגל בצורה המיטבית. בלי שתחשבו על נקודה אחת. כל הכבוד לקווי התחבורה בישראל, בואו תצאו מקום, אנחנו באמצע. אתם יכולים להישאר אפילו פה, אנחנו כרגע עומדים עוד לרגע איפה. אז בואו עכשיו נתרגל את אותו תרגיל של כפיפת הברכיים ודחיפת הרצפה. רגע, לא עכשיו, עכשיו תתכנסו להרצאה. אז ברכיים קדימה. איפה המשקל שלנו? מכוון לאן? לכריות מקדימה. או, אצלו זה לכריות מקדימה. עוד תשובות. מרכז ה...
למד את מה שדיברנו עליו ושכחת את המילה, קדמת העקב. לא מסובך, זה ממש משיק לעקב אבל מקדימה שלו. אבל איפה זה באמת? האם זה שמה? אולי אצלך כן, כי הפנמת. אולי מישהו מרגיש שזה עדיין על העקב. את מרגישה שהמשקל שלך על הגב התחתון. אינטרסטינג. עוד תשובות. זה על העקב, כי אתה מרגיש לעקב את האצבעות, כמו שאתה מרגיש פיזית. אתה מרגיש פיזית לעקב את האצבעות, נכון. משהו נער לרצפה. יפה. אם אתה מרגיש פיזית לעקב את האצבעות, רוב הסיכויים שאתה מכוון נכון, שאתה מכוון לאמצע, לקדמת העקב. רוב הסיכויים. למעשה אתה אמור להרגיש לא רק את האצבעות, אלא אתה יודע, אתה חי על כל הקו הזה. יפה. טוב, בואו נשחרר אתכם רגע מזה, תשמעו. קודם כל הגדרנו עכשיו שני דברים. אם נעשה סיכום קצר עד עכשיו. אז מה היה העיקרון הראשון שדיברנו עליו? היה העיקרון של זיהוי הגורם התומך, נכון? למה חשוב לזהות הגורם התומך? כי אחרת בן אדם מקבץ, מחזיק את עצמו, נכון? אז זיהוי הגורם התומך הוא מביא לשחרור. העיקרון השני היה איפה האמצע שלי נמצא. ובעמידה הגדרנו אותו קדמת העקבים, אני צריך ללמוד לכוון את המשקל שלי לקדמת העקבים. מה קורה בישיבה? בואו תנסו עכשיו לשבת כך שמשקלכם יזרום ישר למטה אל הכיסא וגם יזרום חזרה למעלה, כי אף אחד כרגע לא ישב ככה חוץ מהגברת שמנסה להתארגן, נכון? כל הכבוד. תנסו רגע, תנסו שנייה אחת. מה יקרה אם תנסו רגע להשתמש בעובדה שהמשקל שלכם יכול לזרום חזרה למעלה? ברגע שאתה נשען על המשענת, מה קורה? רוב המשענות בימינו הן בהטייה אחורה, נכון? אז בהגדרה, יש מים? תודה רבה. אז הכיסאות כבר מראש מודדים אותנו לא להשתמש בעובדה הזאת שהמשקל יכול לחזור. עכשיו אני רוצה מתנדב שיבוא לפה ואנחנו נלמד אותו לשבת. אז מי רוצה לבוא ללמוד לשבת? אני מנסה לארגן כיסא. כן, בואי. אז איך שיושבי? טוב, לא אפילו מתרומם. בואי, שבי לך. מעולה, בואי קומי רגע. קודם כל, השירית יושבת מצוין וזה לא נורמטיבי. שבי עוד פעם. אז כאילו, היא לא נשארת, אבל ממש מעולה. את יכולה אותו דבר לשבת יותר קדימה? כן, ואני אשאל אותך, את למדת איך לשבת? מישהו לימד אותך? זה הישיבה הטבעית שלך. אוקיי, אז את לא שווה לנו כלום, לך ידעת את זה. לא, זה מהמם. מעט מאוד אנשים יושבים ככה, מעט מאוד. רגע, כאילו יש לנו פה גבר רציני. שם מוצא. בוא, חבר'ה, ככה יושבים. מה המקל פה? בדיוק, ככה. ככה יושבים, נכון? איפה המשקל שלו עד הזאת? אם אנחנו נוריד אנך מפה, הכוח הכובד יורד לפה, נכון? זאת אומרת, בעצם בשביל שהוא לא ייפול אחורה, הוא צריך להחזיק את עצמו עם שרירים מקדימה, נכון? אין לו ברירה, אחרת הראש הוא ייפול אחורה. בואו, בואו נשים לך תמיכה. אל תזוז, אל תזוז. בבקשה. כמעט. עדיין, אתם רואים, הוא עדיין באלכסון ועדיין שם. עכשיו, עזוב את המשענת, דחילה. משענות לא בנויות לנושא שלנו, נכון? שב קדימה, בלי משענת, תנסה לשבת ישר. מעולה, מעולה. עכשיו תראו מה קרה. עכשיו הוא כבר ממש יושב טוב. אז קוראים, ואני פשוט אסביר עכשיו, כי חבל לבזבז את הזמן. ברגע שישבת קדימה, עשית דבר נכון. מה שאני מסביר לרוב המטופלים שבאים אליי בקליניקה שיש להם כאבי גב ואיש יסים למנהב, הישיבה הנכונה צריכה לשמר את הקשת בגב. זאת לא ישיבה נכונה. לא משנה אם אני נשען או לא, רוב בני אדם, נגיד, יושבים מול המחשב ככה, נכון? שימו לב מה קורה בגב כאן, אין קשת. מה קורה בצוואר בגלל זה? יש קשת מוגברת. אני יכולה להסתכל קצת, יש לך לראות מכאן. רואה? עכשיו, שימו לב, אתם יכולים לעמוד מי שלא רואה, רק לדבר הזה שאני מראה כרגע. שנייה, אני רוצה להראות משהו. לא להפריע. אני רוצה להראות מה קורה כאשר הקשת המותנית,
אני מתחיל לייצר אותה. מה קרה לצוואר? קשרת. אוקיי? אז הם קשורים אחד לשני, ואם יש לי קשת מותנית, אז הקשת הצווארית מתמתנת והיא מקבלת את התמיכה מהקשת המותנית. אבל, תנסו לעשות את זה. מהמצב הזה, תגיעו למצב הזה. אני אומר לכם דבר כזה, אני בן אדם שכל החיים שלו סבל מבעיית גב תחתון, כל החיים מאז שפגשתי את הרולפין. כל החיים נלחמתי בין האחורה מדי לקדימה מדי. אתם יודעים שהרבה מהמטופלים, וגם אני, מוצאים את הפתרון הזה להוריד את הלחץ בגב התחתון על ידי זה, על ידי ביטול הקשת. ואחר כך כשאתה רוצה להתחיל למצוא את המקום הנכון, אתה מתחיל לשחק בין הקדימה ואחורה. זה לא פתיר, רבותיי, מניסיוני, זה לא פתיר. הצורה היחידה לפתור את זה, היא כזאת, תסתכלו, אחרי זה תנסו. אני קודם כל מגלגל את האגן אחורה במקסימום. מגיע לקשת מקסימלית. מתיישב באלכסון, שימו לב לאלכסון הזה. דוחף את הרצפה בשביל להתענח. עכשיו אני אנכי. יש לי קשת עדיין מקסימלית. מה, תנחשו מה השלב הבא שהזכרנו אותו בתחילת ההרצאה. מה השלב הבא? גורם התומך. בדיוק. איפה הגורם התומך שלי נמצא עכשיו? בקשת. תסגרו עוד פעם. בכפות רגליים זה נכון, אבל זה לא המרכזי, זה לא העיקר. חבר'ה, מה זה הגורם התומך? התומך זה מה שמחזיק אותי. זה הכיסא, הכיסא. כלומר, תזהו עכשיו שמפה, אחרי שהתענחתי, אם אני מזהה את הגורם התומך, כלומר, אני מזהה את הכיסא מתחתיי, מתחת לעצמות הישיבה, וזה כל מה שנחוץ. כרגע, אם תסתכלו או אם תיגעו לי בגב, כל המתח שהיה לפני כן בקשת החזקה ביותר שעשיתי, נעלם. וזה פותר את הבעיה של איפה נמצא האמצע הזה של בין קדימה לאחורה. כלומר, הפתרון הוא למטה. לא קדימה, לא יותר קדימה, לא יותר אחורה, למטה. זה מוצא את הפתרון, וזה בדיוק אותו דבר כמו בעמידה. מה אתה עושה באוטו? את הפתרון הזה של הקרית הזאת. עכשיו, איפה שמים את הקרית? בדרך כלל, בעיקרון, היא צריכה להיות כאן, ממש בדיוק פה. אצלי, אני מעדיף קרית ארוכה. אני שם אותה לכל אורך הגב, אז היא באמת, כי הכיסא, איך שלא יהיה, או שהוא יהיה לך קדימה מדי, או שלך אחורה, אתה שם את הקרית, זה שם אותך אנכי. אני שם באוטו קרית מאורכת כזאת, זה הגודל שלה. מהצוואר עד ה... אסור שהיא תהיה יותר נמוכה מפה. זה לא, זה חייב לבוא בדיוק כמו המבנה של כיסאות נכונים של משרד, שנותנים לך מקום להשוון ללכת אחורה, ואז יש לך אפשרות לעשות קשת. כמובן, אלמנט מאוד מאוד חשוב, זה שהישיבה תהיה כזו שהרגליים מה שפחות גבוהות, צריכות להיות יותר נמוכות. לא כל המכוניות מאפשרות את זה, אז לכן זה בעיה במכונית. בואו נזרום הלאה לנושא הזה של איך, בואו נגיד ככה. אוקיי, אני אתן קפיצה אחת רחוק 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 שאני לא אסביר את הכל, אבל זה ברור לכולנו שרק לעמוד ישר או רק לשבת ישר זה לא רלוונטי לחיים, נכון? כי אנחנו הרי רוצים להיות בכל הזוויות. אומר רק זאת בקצרה, מה שבאמת יאפשר לי לקבל עדיין את התמיכה הזאת של האדמה כדי להיות בזרימה מקסימלית של המשקל שלי כלפי מעלה, זה שהמפרקים שלי בכל תנועה יהיו פתוחים ולא דחוסים. אני מראה לכם עכשיו, יש התיישבות לא נכונה, קיצרתי פה, קיצרתי פה, אני כזאת. קיצרתי, אני דחוס. לעומת אם אני פשוט שומר מפרקים ארוכים. אותו דבר בכל תנועה, אתם עובדים על השולחן טיפולים. אני רואה מלא תלמידים. מין פוזיציה שאני לא יודע היום לחכות אותה, מין פיסוק כזה. והישענות קדימה. מה קורה פה? מלא מלא לחץ. רע מאוד. רגליים צריכות להיות מתחת לאגן, לא בפיסוק. אתם עושים פיסוק, אתם יוצרים המון לחץ כאן. אם אתם רוצים פיסוק, ברכיים פתוחות, קיבדאצ'י, לא ברכיים פנימה. עדיף תמיד, אם כבר קצת רגל קדימה, אבל לא ככה, לא כזה. עוד פעם יצרתי לחץ. לא, מתחתכם. לא צריך לחץ. תזכרו איפה האמצע, נכון? דיברנו על ציר אמצע? יש לי עכשיו ציר אמצע? כן. ודאי שיש לי, נכון? בכל נקודה, גם עכשיו יש לי ציר. עכשיו, גם אם אני באלכסון, אני יכול ככה לא להשתמש באמצע, כי אני עכשיו סגרתי מפרקים, או כן להשתמש. אני עכשיו פתחתי מחדש, זאת אומרת, פתחתי את הקשר
לאורך כל המבנה שלי. זה קצת מורכב להסביר את זה לעומק. מה שאני מעוניין זה להסביר לכם דבר אחר. אני רק צריך לדעת כמה זמן יש לי כרגע. 12 דקות. אז הצגתי בהתחלה, אבי בחט, מטפל במגע בתנועה כ-35 שנה, עוסק ברולפינג, טריגר, כ-30 שנה, ונכון. אז מה רושמים עם זה? אוקיי. האתר, טוב שהזכרת לי, כיוון שכמו שאמרתי, ההרצאה הזאת, אנחנו מקליטים אותה, אני מקווה שזה עובד, זה עובד. כן, הכל בסדר. והיא תהיה בתוך האתר, ההרצאה המקדימה כבר נמצאת שם, אנחנו נוסיף את הסרטון. מה האות השנייה? אז זה אבי בהט, A-V-I-B-A-H-A-T, avibahat.com. אם תכתוב אבי בהט בגוגל, אתה תגיע, לא תפספס. אנחנו ניתן קישור מובן. עכשיו, כן, אתם מקבלו כולם, כל מי שכבר התחבר לוואטסאפ של האיגוד יוכל לקבל את הקישור דרך הוואטסאפ. עכשיו, רציתי לדבר כמה מילים על הנושא של הליכה מרפאת. זה בעצם אמור להיות הנושא העיקרי שלי, כי זה גם הנושא העיקרי שאני מלמד. אני רוצה להביא את רוב המטופלים שלי למצב שהליכה בשבילם תהיה כלי ריפוי. איך עושים את זה? יש כמה אבני יסוד ציון בדרך, הדרך שאני משתמש בה כדי להביא מטופלים למצב הזה, השילוב הזה בין הטריגר שהזכרתי בהתחלה, שזה נושא זיהוי הגורם התומך, לבין ארגון המבנה. איזה בעיות אני נתקל בהן בנושא של ארגון המבנה? אחת הבעיות הראשיות שאני נתקל בהן זה המנח של כפות הרגליים. דיברנו קודם לאן צריך להיות מכוון המשקל, אבל יש גם את המצב הזה של האם הרגליים פונות החוצה, או שהן מקבילות, או שהן פונות פנימה. לפי התיאוריה של דוקטור איידה רולף, כפות הרגליים אמורות להיות מקבילות. כאשר כפות הרגליים מקבילות, יש לנו אפשרות להשתמש בקשת הפנימית של כף הרגל, והקשת הפנימית של כף הרגל היא חלק מאותו מישור אמצעי, מאותו קו אמצע. זאת אומרת, מי הקשת הפנימית? דרך שני הצדדים זה מגיע דרך הסוס ישירות לקדמת עמוד השדרה. זאת אומרת, זה הנתיב שהזכרתי קודם, שהוא האמצע, שאני רוצה שהוא יהיה פעיל. עכשיו, מה קורה אצל רוב המטופלים? כפות הרגליים פונות החוצה, ואו שכף הרגל קורסת לתוך הקשת, או שהיא פונה להפך, נשענת על הצד החיצוני. בכל מקרה, אותה קשת פנימית לא ברת שימוש, היא לא, אנחנו לא מזהים אותה כקשת תומכת. וקשת, אני מזכיר לכם, זה מבנה שהוא נועד לשאת משקל, אבל יש לו תנאי. עכשיו, אני לא יודע אם אתם, אני אראה לכם על הכף רגל שלי, כי היא אידיאלית להמחיש את זה. אצלי כף הרגל, תעמדו, אתם צריכים, תעמדו בכל מקרה, תסתכלו. כף הרגל שלי, כמו שאתם רואים, אם אני שם את המשקל מלמעלה על הקשת, ברוך השם יש קשת. לא גבוהה, אבל יש קשת. לעומת זה, אם כף הרגל באמת פונה לשם ואני הולך קדימה, תראו מה קרה לקשת, אין קשת בכלל. זה דרך אגב נקרא, זה לא פלטפוס, זה לא פלטפוס אמיתי, זה פסייבדו, זה פלטפוס פונקציונלי. כלומר, אני עובד עם הקשת כאילו איננה, אין לי קשת. מספיק שאני, עכשיו, לכן, באחד מהציוני דרך בתהליך הטיפולי שאני מלמד אנשים להפוך תהליכה להליכה מרפאת, וזה אני אתן לכם את התרגיל עכשיו, בואו נעשה תרגיל משולב. ראשית, אני רוצה לאמן אותם ללכת עם כפות רגליים מקבילות, אבל לא בכוח. אני יכולה לבקש בקשה, אבי? אם אתה, עד שבאנו לראות מה שאתה רוצה להראות, אז לא ראיתי כלום. אני הייתי שמחה אם היית עושה איזושהי הליכה, הדגמה כזאת. תודה, תודה. הכל מצולם, את תוכלי לראות הכל בסרטון אחר כך. אני, מה שביקשת אני אגיע אליו, זה יהיה בסוף. אני רוצה להשתמש בקשת הפנימית הזאת, ובשביל זה אני עכשיו אומר למוח שלי, תגידו לעצמכם, תעשו ככה כמה צעדים ותגידו, יש לי קשת פנימית, תגידו, יש לי קשת פנימית, תגידו, יש לי קשת פנימית, והיא נושאת את המשקל שלי,
אני נושאת את המשקל שלי. בכיף. זאת מנטרה. תעשו צעדים, אפילו במקום, ותגידו את המשפט הזה. יש לי קשב פנימית, והיא נושאת את המשקל שלי בכיף. מה זה עושה? זה מאמן את הקשר בין המוח, בין התת מודע בסופו של דבר, אם אתם מתרגלים את האמירה הזאת הרבה פעמים, בין התת מודע שלכם לגוף. לא כל אחד יכול ללכת עם כפות רגליים מקבילות. נכון, יש אנשים שהם יעשו את זה בכוח, הם יעשו לעצמם כאבים נוראים בכל מיני מקומות. אסור להרגיל, להכריח מישהו לעשות את זה בכוח. אבל יש תרגילים שמעוררים את המערכת לעשות את זה. אז זה התרגיל השני. התרגיל הראשון יהיה ללכת אחורנית. זה אין לכם כרגע מקום לעשות, אני אראה לכם איך אני עושה את זה. פשוט הולך אחורנית עם רגליים מקבילות. למה? אין לי סכנה שזה משהו שאני אעשה אותו יותר מדי, כן? כי זה תרגיל, אני הולך אחורה עם רגליים מקבילות. למה אתה לא מרים את ה... בכוונה, אבל מה שאני עושה, אני כן מפריש... אתה גורח. רגע, תקשיבו, שוב, זה לא חשוב אם אני מרים או לא, אני מעדיף לא להרים, כי זה נותן איזשהו הסבר למוח שההתעסקות היא לא בהרמה, ההתעסקות היא בשמירת המקבילות של הרגליים. וזה מפעיל שרירים מסוימים, כי אם לא נשים לב, תלכו אחורה לרגע ותראו שהכאבים ייכנסו פנימה. אז זה צריך להפעיל שרירים מסוימים כדי ללכת ככה. זה תרגיל אחד שקשור לנושא הזה של רגליים מקבילות. אבל, שוב, נחזור למקרה שלי. רוב האנשים עם הרגליים שפונות החוצה, יש להם גם קשת מותנית מוגברת. מכירים את התופעה הזאת? לא לכולם. בימינו יש הרבה אנשים עם דבר הפוך. אבל אלה שיש להם עדיין בקשת המוגברת, נשלב באותו תרגיל עוד אלמנט. וזה לא רק שאני הולך אחורה עם רגליים מקבילות, אלא אני מדמה כאילו מישהו מושך לי את החוליה L2 עם חוט, עם גומי, אחורה. זאת אומרת, זה מכריח אותי להפעיל איזשהם שרירים שלוקחים את החוליות המותניות אחורה. כשאני הולך קדימה, מה אני אומר? יש לי קשת פנימית והיא נושאת את המשקל שלי בכיף, נכון? אז אם לכם תרגיל, אחורה. אני נמשך מהחוליות של הגב התחתון, הולך מקביל, קדימה, אומר, יש לי קשת פנימית. יש לי קשת פנימית, אפשר להגיד גם ברחוב, אפשר להגיד את זה בשקט, אפשר להגיד את זה בפנים, לא צריכים בכל רע. אז כבר טיפלנו בעוד נושא של הקשת המוגברת, אבל הקשת המוגברת הזאת מתחברת לנושא האחרון שאני חושב שאני אספיק לגעת בו, כמה יש לי? 3 דקות, 4 דקות, משהו כזה. כמה שצריך. הסואס, מה התפקיד הנכון, מה התפקוד הנכון של האיליוסואס? איך זה מתקשר לקשת הזאת? ואיך זה מתקשר לפעילות הנכונה של כף הרגל? אני ממש עושה את זה ככה קצת בלחץ, אבל זה ייתן לכם איזשהו glimpses of truth. הסואס צריך לעבוד בצורה כזאת שבתחילת הצעד בהליכה, מה יקרה? לאן הסואס מחובר? הוא מחבר רגל עם עמוד שדרה מותני, נכון? שהוא היחיד בגוף שעושה את זה. אז מה שאני רוצה שיקרה, זה שלא יקרה הדבר הבא. כשאני עכשיו הולך, מה קורה עם הסואס שלי? זה דרך אגב, לא קשה לי לעשות את זה. זאת הייתה ההליכה שלי לפני שהגעתי לרולפים. אם אתם רואים טוב, הקשת המותנית שלי עד הסוף, נכון? מי מושך אותה לשמה? הסואס, זה ברור לך? סואס קצר מושך חוליות מותניות קדימה. זה היה המצב הכרוני, למרות שהייתי ספורטאי צמרת, קפצתי למרחק מאוד רחוק. אבל זה היה מאוד תקוע שם. מה שאני רוצה שיקרה, זה שיקרה בהגזמה מין דבר כזה. זאת אומרת, שהחוליות המותניות, קצת הקשת שם תתמתן, הם קצת ילכו אחורה, ושהסואס יהיה פעיל בהבאת הרגל קדימה. הסואס לא מוכרח לעשות את זה, נכון? זה לא המקום החזק שלו, ואצל הרבה אנשים הוא די רדום בקטע הזה, הוא לא עושה את זה. מי עושה את זה במקום? מי מביא את הרגל קדימה? הארבע ראשי. זה הדבר הרגיל, נכון? הארבע ראשי. והארבע ראשי, שימו לב, יכול בכלל לעבוד ככה. נכון? הוא מרים, לא צריך כלום. הסואס, לעומת זה, בעייתי. רגע, רגע, תהיו איתי. סואס. לא אומרים פי, סואס, אוקיי? למה הוא בעייתי? כי זה לא שריר רצוני. אני לא יכול להגיד לו, תפעל כמו שאני אומר לבייספס או לקוואדריצפס, אני לא יכול. אני צריך לגרום לו לעבוד, ועוד אני רוצה שהוא יעבוד נכון. מה יגרום לו לעבוד נכון?
קודם כל, התרגיל שדיברנו עליו קודם, להרגיל את החוליות להישאר אחורה. שימו לב, נתנו תרגיל ללכת אחורה ולחשוב כאילו מישהו מושך לי את החוליות לפה. כשאני הולך קדימה, אם אני באמת בן אדם עם קשת מוגברת, אז אני אחרי זה עוזב רגע את הקשת הפנימית, פשוט עושה, עדיין כשאני הולך קדימה, עדיין חושב את החוליות שלי אחורה. תרגלו את זה, אם יש לכם קשת מוגברת, זה ירגיל, ותראו מה קורה. פתאום תזהו שחלק ממה שעושה את זה, זה לא רק שרי הבטן, אלא משהו בכף רגל שלי עושה את זה. להמחיש לכם איך הכף רגל קשורה לחוליות כמו פניות. בוא. אתה, טוב, נעשה את זה כאן. אתה הולך לגב ואומר לי, דחוף אותי פה. תגיד. אתה תגיד לי מה שאני אמרתי. דחוף אותי כאן. תגיד. יפה, האם דחפתי אותך שם? יפה, עכשיו תוריד את הידיים יותר נמוך ותגיד לי, דחוף אותי פה. עכשיו אם אתה רוצה שאני לא אדחף, תגיד, פגוש אותי פה. תוריד עכשיו בדיוק לשיא הקשת ותגיד להם, האם ידעתי לכוון לאן אני דוחף? ידעתי, כלומר, יש לנו שליטה מכפות הרגליים לגבי החוליות שלנו. לכן כשאני הולך קדימה, אני בעצם יכול ללמוד איך לגרום לחוליות להיות קצת אחורה, שזה מה שהגדרתי התפקוד הנכון של הסועס, שקודם כל הקשת מתמתנת, אני נעשה ארוך, זוכרים זה מתחבר להגדרה שהגדרנו קודם, תנועה נכונה זה תנועה שהמפרקים פתוחים ולא מקובצים, ובעצם הפעולה שכף הרגל עושה היא דוחפת את הרצפה אחורה, וזה מעורר את הסועס לעבוד נכון מעצמו. זאת אומרת, פה הוא מתארך והוא מפעיל את הרגל שהיא ממילא כרגע לא צריכה את הסועס בשביל ללכת קדימה, נכון? רק התנופה שדחפתי את הרצפה כבר מספיקה, אבל הוא עובד בהקשר נכון. ואם אני אעבוד בכוח, אז הוא כן יעבוד. והוא לא יעשה את זה. בהילוך איתי. הרגע הקריטי. תראי שזה רואה את הכף רגל שלי, אוקיי? אני לא אכנס לריצה. הרגע הקריטי זה זה. כף הרגל שלי עכשיו, היא תדחוף את הרצפה אחורה. מה שתרגילים מוקדמים שלא הראיתי לכם עושים, מלמדים שכשאני דוחף אחורה את הרצפה, או מה שלא יהיה, החוליה שלי יכולה ללכת אחורה ולא קדימה. זה מה שמעניין, ואז זה קורה ככה. פשוט. עכשיו, תראה, עכשיו אל תסתכל על הרגל, תסתכל על כל הגוף שלי. זה ההליכה הקודמת שלי. אני קצר, אני נמוך, ואני מקוצר בחוליות שלי. ועכשיו אני הולך בצורה שמרימה אותי למעלה. אתה מזדהה, תסתכל בגוף. לא... ואז כשאני עושה את זה, הכף רגל שלי הרבה יותר פעילה. אני לא יכול לעשות את זה ככה. אני חייב בעצם לדחוף את הרצפה. אתה חושב את הרצפה או שזה... ודאי שאתה חושב את זה בתחילת הדרך, אבל יש תרגיל שנקרא סקימינג, שזה פשוט להתרגל שכף הרגל לא... תעשה חצי דרך ותרים אותה. הרבה אנשים, תסתכלו איך הם הולכים, מרימים, הם עושים קצת ומרימים. אז אני מרגיל אותם קודם כל עד הסוף. זה לא צריכה להיות דחיפה כוחנית, שלא תבין אותי, לא נכון. צריך להתרגל לזה. אבל היא פשוט צריכה, זה גם לא רק להתגלגל. יש קשר בין כף הרגל לרצפה, היא באמת, המילה הייתה נכונה. זה כמו גלגל שדוחף את הרצפה, הוא מתגלגל והוא דוחף את הרצפה אחורה, בגלל זה האוטו נוסע. כאשר ההליכה משתמשת באלמנט הזה, אני יכול לספר לכם את הסיפור האישי שלי, אני כנער וכחייל, היה לי מאוד קשה לעמוד לאורך זמן, היה לי קשה לעלות הרים, היו לי פשוט כאבי גב נוראים. ברגע שלמדתי את האלמנט הזה, שנייה אחת אבי, שנייה, וזה ממש מפריע, כשזה מתחבר לאלמנט שאני אוסיף אותו, וזה הסוף של ההרצאה שלי, דיברנו על זיהוי המשקל, זיהוי התמיכה, בזיהוי התמיכה יש גם אלמנט של זיהוי המשקל. כי אמרנו, מה זה זיהוי התמיכה? זה זיהוי הלחץ, נכון? מה זה הלחץ? זה המשקל שלי שלוחץ על הרצפה, נכון? אתם איתי? כן? המשקל שלי. לזהות את המשקל אמרנו, אז אם ככה, זיהוי המשקל, זיהוי הלחץ, זיהוי גורם התומך, כל אלה מביאים לשחרור, נכון? יפה, עכשיו כשאני הולך, בזמן שהרגל שלי באוויר, אני מזהה את משקלה. לא אפרט פה יותר מדי. אומר דבר אחרון. יש לי מתנה עבור כולכם,
שי מכיר אותה, הוא קיבל אותה בדרך אחרת. מי שרוצה לקבל את המתנה הזאת, זה פשוט 21 ימים של תנועה מתוך שלושת הכיוונים שהזכרתי, על שיטת פאולה פה לא דיברתי, אבל במתנה זה קיים. זה 7 ימים מכל אחת מהשיטות, כל אחת מהן תורמת את חלקה לנושא של ההליכה המרפאת. כל מה שאתם צריכים זה לשלוח לי וואטסאפ, אני אנחה, עם השם שלכם, תגידו, הייתי פה בכנס, ואני אנחה אתכם איך לקבל את המתנה הזאת. יש שם קצת יותר תרגילים כמובן, זה גם מאתגר. סליחה? מה המספר של לשלוח וואטסאפ? על היד שלי, אוקיי. גם קיבלו בוואטסאפ את הפרטים של אבי. ומי שעדיין לא רושם לוואטסאפ של האגודה, שיש... חבר'ה, תודה רבה לכם. תודה רבה. אורי, קיבלנו מים.